ומה שאמור פרק כמה דעבודה זרה ענבה מביאה לידי יראת השם, רצה לומר כמו שאמרנו, שאם הוא ענב כבר הוא יראה השם, לא מביא לידי יראת השם, הכוונה שהענבה היא הכנה ליראת השם, אלא שהענבה כוללת בקרבה את יראת השם. מה שאמרו, מה שעשתה חוכמה עטרה לראשה, עשתה ענבה עקב לסולייתה, ודברים אשר אמרנו, כי ההפרש בין ענבה ובין יראה, מה ההבדל היסודי בין ענבה ליראה? הרי אמרנו שבעצם זה די דומה, ענבה ויראה. כי כאשר אדם בעל ענבה מתדמה ליוצרו ברוך הוא. כמו שאמרו חז"ל, לעולם ללמוד אדם מדעת קולו, שהרי הקדוש ברוך הוא הניח כל הערים הגבוהים וישרה שכינתו על הר סיני. מפני כי מידת השם יתברך שאיתו היא הענבה, וזו היא מידה יצמית אליו יותר מכל, כמו שהתבהר, לפיכך בעל ענבה מתלבש במידת בוראו. הדבר זה יותר גדול, שמידת יראה שהוא ירא השם יתברך, משפיל עצמו לפניו. ואין בדבר זה הידמות כלל, רק שהוא מכיר שהוא ילתו יתברך. אז זה אמר שעשתה חוכמה עטרה לראשה, עשתה ענבה עקב לסולייתה. כי יראת שמיים שהוא יותר גדול מן החוכמה הוא קטן מן הענבה. כי בעל ענבה מצד שיש בו מידעת קונה, יש לו מעלה יותר מיראת שמיים. בא לראה שם מצד שהוא עלול אל השם יתברך, שהוא העילה, יש לו דבקות עם העילה. לכך הענבה יותר גדולה מיראת השם, כשלבעל הענבה הידמות למידת יוצרו, כמו שהתבר פרקם הדסותה, אני אדקה, כלומר, כאשר יתברך משרה שכינתו עם בעל ענבה, ובא אצלו להיות עמו, שרעניח השם כל הרים גבוהים וישרה שכינתו על הר סיני, ולא יקביע הר סיני. דבר זה כי יש לבעל הענבה מידת קונו והדומים נמצאו יחד, כמו שהתבר מטיב האהבה, וזה אצל יראת השם, והדברים עמוקים מאוד. עד עכשיו ראינו שענבה ויראה הן דומות, את הפן בענבה שהוא דומה ליראה. אומר המהר"ל שצריך להוסיף עוד קומה. ענבה לא רק שהיא דומה ליראה, אלא יש בענבה מעלה ליראה. המעלה של הענבה ליראה זה שענבה כוללת בקרבה לא רק יראה אלא גם אהבה. בענבה יש גם יראה וגם אהבה. למה? כי צד אחד בענבה הוא באמת ההתבטלות. זה שאדם שפל בדעתו כלפי ריבונו של עולם, וזה מתאים מאוד ליראה, כי גם היראה זה ההתבטלות כלפי שלמה, אם אדם מעריץ את ריבונו של עולם, מעריץ את גדולתו, מעריץ את טובו, ומתבייש בפניו, כן? הוא יראה, רוצה להקשיב מה הוא אומר, הוא מרגיש קטן לידו, רוצה להקשיב לו. ענב, הוא אומר, לא רק שהוא ירא מהשם, אלא גם הוא דומה להשם. מי שירא הוא לא דומה להשם, להפך, הוא מבליט את המרחק, הוא רחוק מהשם, השם הוא גדול, אני קטן. מי שענב, מצד אחד הוא מבליט את המרחק, מצד שני, בענבה יש דמיון לקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא ענב, וכפי אנחנו נצטרך לברר מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ענב, ודמיון, אומר המהר"ל, זה ששני דברים דומים, זה כבר אהבה. יראה זה מרחק, אהבה זה זיקה, זיקה הדדית, דמיון. כמו שאומר שבנתיב האהבה הוא מדבר על זה שיש שני דברים הם דומים זה לזה, אז זה הולכת וצומחת, יש ביניהם אהבה, יש ביניהם חיבור, נקודות חיבור. אז הענבה, צד האחד שלה זה היראה, ההתבטלות כלפי השם, הצד השני שלה, של הענבה, זה שאתה בעצם דומה להשם. יש בזה גם אהבה. אז לכן הענבה יותר גדולה מיראה, כי כוללת בקרבה הענבה גם יראה וגם ענבה. איפה מצאנו שהקדוש ברוך הוא מידתו ענבה? כי אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא הניח את הערים הגבוהים וישרה שכינתו על הר סיני. זאת אומרת שהרי שהקדוש ברוך הוא, כשהוא מתגלה אלינו, הוא מתגלה דווקא במקומות הנמוכים. הוא לא מחפש מקום גבוה, הקדוש ברוך הוא משרה את השכינה דווקא במקום נמוך, הוא לא הרים את הר סיני אליו, אלא הוא ירד להר סיני. ואתה רואה שהקדוש ברוך הוא, כשהוא מנהיג את עולמו, כשהוא מתגלה לעולם, הוא מתגלה במידה של שפלות עצמית. וזה דבר שנצטרך עוד להבין אותו. מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא בעל שפלות? אבל רואים שהשפלות היא מידה עצמית לריבונו של עולם. והקדוש ברוך הוא, השפלות שלו היא לא מצד היראה. כי הרי אין לקדוש ברוך הוא יראה. ממי הוא צריך לי? אין לו יראה כלפי אף אחד. אז לא שייך בקדוש ברוך הוא יראה לכאורה. אז הוא לא יראה, ממי הוא יראה?
אלא אצל הקדוש ברוך הוא הענווה היא מידה, כמו כל הזה, מידה עצמית. מידה עצמית הכוונה בינו לבין עצמו. כי יראה זה תמיד מתייחס למישהו. אבל אנחנו רואים שהענווה יכולה להיות מידה עצמית לא רק ביחס למישהו, אלא בינך לבין עצמך. זאת אומרת, אם אנחנו נחדד עוד יותר לעומק, נאמר שבענווה יש שתי בחינות. יש בענווה בחינה של אני ביחס למי שמעליי, שזה בקטע הזה הענווה היא דומה ליראה, אבל יש בענווה בחינה של ביחס לעצמי, לא מצד מי שמעליי, שזה השפלות, אלא ענווה כתכונה עצמית, שאדם הוא בעל ענווה, כמו שהקדוש ברוך הוא בעל ענווה. מה זאת אומרת בעל ענווה? לא מחזיק מעצמו. לא בגלל שהוא מרגיש שפל מול אחרים, אלא מחזיק מעצמו. בינו לבין עצמו. ובמובן הזה הקדוש ברוך הוא בעצמו בעל ענווה. אז מישהו ענב, יש לו מידה עצמית שהיא דומה לרבנו של עולם, ואז יש לו אהבה, כי הוא דומה לקדוש ברוך הוא. אז בעצם מצאנו שבענווה יש, אולי אפשר להגיד אפילו, בעצם הרווחנו שיש פה שתי מעלות על גבי היראה. א', שזה בחינת אהבה לקדוש ברוך הוא, וב', שבענווה יש משהו עצמי בינו לבין, אדם בינו לבין עצמו, מה שלא קיים ביראה. יראה זה תמיד כלפי, אין יראה עצמית, אדם לא ירא, אלא אם כן יש מישהו מעליו. אבל ענווה יכול להיות אדם בינו לבין עצמו בעל ענווה, לא כלפי ריבונו של עולם, אלא מצד עצמו. אומרים אהבה זה אהבה כלפי הקדוש ברוך הוא, לא כלפי הקדוש. נכון. למה יש אהבה כלפי הקדוש ברוך הוא? כי אנחנו דומים. במה אנחנו יכולים להיות דומים? שהמידה העצמית שלו היא ענווה, אם המידה העצמית שלך היא ענווה, זה יש לך נקודת דמיון. ונקודת דמיון זה נקרא אהבה. גם אם אתה לא מכיר מישהו, לא מכיר אותו. אבל יש לך נקודת דמיון בינך לבינו, יש ביניכם קשר. יש לכם נקודת יחס. זה נקרא אהבה. זאת אומרת, יש ביניכם חיבור. גם אם אתה לא מכיר אותו, רגשית אין לך קשר, אבל כבר אני יכול לומר שיש פה זיקה ביניכם. אתם דומים במשהו. אז אומר המהר"ל בנתיב האהבה, שזה כבר נקרא אהבה. כן? כי יש קשר, יש שייכות. אהבה זה מושג רחב, הרב קוק מעריך בזה גם מידות ראייה, שאנחנו רגילים לתפוס אהבה כסוגיה רגשית, שאני מרגיש. אבל אהבה היא מושג הרבה יותר רחב. אהבה זה שקשרים. אהבה זה קשרים. והקשרים הם בנויים על נקודות יחס, שהם לאו דווקא תלויים בעובדה שאני מכיר או מרגיש. יכול להיות שיש לך קשר למישהו, אתה לא מכיר אותו ולא מרגיש אותו, יש לך קשר איתו. כי יש דמיון בינך לבינו. אז יש פה בחינת אהבה. כן, מושג אהבה עקרוני. אז זאת אומרת שבענווה יש גם יראה וגם אהבה. אז זאת מעלה הגדולה של הענווה שהיא כוללת גם יראה וענווה, או במילים אחרות ניסינו לנסח, הענווה יש לה גם כלפי שמיים וגם כלפי עצמך. כלפי עצמך זה אהבה? אז זה השורש של האהבה, כי השורש של הדמיון שלנו כלפי הקדוש ברוך הוא. כי אי אפשר להסביר יראה כלפי שמיים. שהקדוש ברוך הוא ירא. מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ירא? אבל הקדוש ברוך הוא ענב יש. שהוא ענב. זה קורה, זה מידה עצמית אליו, כך הוא מגדיר, כן. מה זה ענבה כלפי עצמך? ענבה כלפי עצמך, שאדם לא מחזיק מעצמו. לא בגלל שהוא שפל כלפי, לא בגלל שהוא מתבטל כלפי מישהו שמעליו. למצד עצמו, מול עצמו. מול עצמו, הוא לא מרגיש שהוא, אף פעם לא מרגיש שלם, מלא, הוא חשוב, לא. בינו לבין עצמו, בלי קשר ל... לא כלפי מי שמעליו ולא כלפי מי שמתחתיו, מול עצמו. אבל כל הגדרות של חשוב, כל הגדרות האלה זה הגדרות יחסיות. אתה צודק. אני מסכים שבדרך כלל זה הגדרות יחסיות, אבל יכול להיות גם לא הגדרות יחסיות. לפעמים אדם... לא מתוך השוואה לאחרים, לפעמים הוא, יש מושג כזה של אדם עם עצמו. ניתן דוגמה, למשל, שאדם מסתפק במועט. כן? בינו לבין עצמו הוא מסתפק במועט. זאת אומרת שהוא לא מחשיב את עצמו שמגיע לו יותר. אז זה לא יראה. זה לא שיש לו יראה שהוא מסתכל על מישהו והוא מעריץ אותו. והוא לא שהוא, אלא זה מול עצמו, הוא לא חושב שהוא צריך יותר ממה שיש.
הוא לא חשב, אין לו בדמיון שבעצם מגיע לו יותר, שהוא אמור לקבל יותר, כי זה נראה לו בסדר גמור. זה שפלות דעת בינו לבין עצמו. אז הקדוש ברוך הוא ירד על הר סיני, התכונה העצמית של הקדוש ברוך הוא, יורד למקום הנמוך. אבל באמת עכשיו הוא ירחיב בזה, זה דבר שאנחנו עכשיו אנחנו מעמיקים עוד יותר. הענווה היא הדמיון הכי גבוה שיכול להיות באדם לקדוש ברוך הוא, נקודת הדמיון הכי גדולה, הקרבת אלוקים הכי עליונה שיכולה להיות, זה ענווה, זה המידה הכי הכי אופיינית לקדוש ברוך הוא, הכי עצמית לו. וכשאדם ענב, הוא ממש דומה לקדוש ברוך הוא בדמיון הכי הכי גבוה שיכול להיות בחיים. בשביל זה הוא מביא את הגמרא במגילה. הגמרא במגילה אומרת, אמר ביוחנן, בכל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם אתה מוצא ען ותנותו. הדבר הזה כתוב בתורה, שאומרים בנביאים משלש בכתובים, כתוב בתורה כהשם אלוקיכם אלוקי אלוקים ואדוני אדונים, האל הגדול הגיבור והנורא, אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד, שזה ביטוי של גדלות, גדול, גיבור נורא, וכתיב בתרי, עושה משפט, יתום ואלמנה, ואוהב גר לתת לו שמלה, שזה ענווה. זאת אומרת שהוא מתעסק עם האנשים הכי פחותים של החברה. שנוי בנביאים, כה אמר רם ונישא, שוכן עם וקדוש שמו, מרום וקדוש אשכון, אבל הקדוש ברוך הוא מתייחס לדקה, שפל רוח, לאחות לב נתקעים. משולש בכתובים, שירו לאלוקים זמור שמו סולו לרוכב בערבות ביש מולדו לפניו, אז הוא רוכב ערבות, הוא נמצא בשמי שמיים, ומצד שני, תיבטרי יביא יתומים ודיין אלמנות, אלוקים מון קודשו. יש לי שואל המהר"ל, למה זה או למה זה ועל מה זה, שכל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שם מוצא ענוותנותו. אם הפשט הוא להגיד שאלוקים מידת בשר ודם, שאצל בני אדם גדולתו מבטל את הענווה, אצל בני אדם כשאדם הוא קצת גדול אז הוא מיד מתנשא, ואצל הקדוש ברוך הוא לא ככה, רק למרות שהוא גדול, כאילו אם אתה קורא את הגמרא בצורה הזאת, למרות שהוא גדול הוא גם ענו, כאילו כמו שאצל אומרים על בני אדם, מה הוא באמת חשוב חשוב, אבל תשמע הוא לא מחזיק מעצמו, כאילו למרות, אם כן קשיה, למה צריך לומר שזה כתוב בתורה ושנוי בנביאים של אש בכתובים? מספיק שתגיד פעם אחת, למה זה בכל מקום? תגיד, זה דבר, הקדוש ברוך הוא גדול, הוא גם כשהוא גדול הוא לא, הוא מתנהג בצניעות. למה זה כל כך יסודי? כל מקום, כל מקום. אלא רבי יוחנן בא לומר, שכשהוא אומר כל מקום, זה בא, אומר המהר"ל, להגדיר הגדרה. שהענווה היא עצם הגדולה, והיא הגדולה. רבי יוחנן בא לומר, כל מקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא ענוותנותו, כלומר, הגדולה זאת הענווה, והענווה זאת הגדולה, זה מושגים זהים. אותו דבר. זה לא שתי מידות, או שתי דברים, שלמרות שהוא גדול הוא ענו, אלא הגדולה היא הענווה. מה זאת אומרת? אין גדולה למעלה מנה. אם לא כן, לא היה נמצא בכל מקום. שאתה מוצא גדולתו, שם נמצאת הענווה. למה זה בכל מקום? מפני שכל מקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא ענווה, מזה תדע כי הענווה היא הגדולה על כל הגדולות. זאת אומרת, הדבר הכי גדול שאפשר לומר על הקדוש ברוך הוא, התכונה הכי גדולה שלו, זה שהוא בעל ענווה. זה גדולה עצמית. כן, זה תכונה עצמית של הקדוש ברוך הוא. האל הגדול זה התכונה הכי חשובה שיכולים לקדוש ברוך הוא בתחילת תפילה. האל הגדול. מה זה גדול? בעל ענווה. מה זאת אומרת? כי בעל הענווה לא יוגדר ולא יוגבל כלל. הדבר זה מורה על פשיטות גמור, שהוא פשוט, והפשוט הגמור לא מוגבל. לפיכך, אחר שזכר כתוב גדולת השם יתברך, אמר כי הגדולה על כל הגדולות הוא ענוותנותו, שהוא הפשיטות הגמור, שהרי עושה משפט יתום ואלמנה. וזה מצד הפשיטות שבו, שלא יוגדר להיות עושה משפט לגדול ולא לקטן, אבל עושה משפט אל הכל בשווה, וזהו פשיטות גמור. דבר זה היא המעלה העליונה על כל. אני אומר המהר"ל שצריך להבין את המושג ענווה עוד יותר בצורה רוחנית. מה זה גדולה? שאני אומר שהקדוש ברוך הוא גדול, זה ודאי לא בא להגיד לו גדול במובן של מימדים גדולים. שאומר שהקדוש ברוך הוא גדול, זה בא לומר שאין לו גבולות. גדול הכוונה אינסופי.
לא גדול יחסית אלינו, זה גדול אין סוף. זאת אומרת, אם אתה אומר שהקדוש ברוך הוא אין סוף, זאת אומרת שאין דבר שהוא לא מתייחס אליו. הוא גדול, גדול, זאת אומרת אין לו גבולות. בכל נושא ונושא הוא בא לידי ביטוי. אין נושא שהוא לא משגיח עליו, אין נושא שהוא לא תכנן אותו, מתייחס עליו, אין דבר. זאת אומרת שאם הוא כזה גדול, זאת אומרת שהוא מתייחס להכל. להכל, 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 גם לדברים הקטנים. כי אם תאמר שלדברים הקטנים הוא לא מתייחס, כי הם קטנים מדי בשבילו, אז הוא כבר לא גדול. זאת אומרת, אמרת שהוא נעצר באיזשהו מקום. שהוא לפה, זה כבר הוא לא מתייחס, זה קטן מדי. אז אמרת שהגדולה שלו נעצרת, אז הוא כבר לא גדול. אם אתה אומר שהוא גדול, זאת אומרת שהוא מתייחס להכל. כולל הדברים הקטנים. זאת אומרת שהגדולה, המהות, הגדרת הגדולה, הכוונה שאתה מתייחס להכל. זה נקרא ענווה. כי מה זה חוסר ענווה? חוסר ענווה זה שהאדם אומר, יש דבר שהוא קטן מדי בשבילי. זה אני, בסדר? זה המעמד שלי, וזה קטן מדי. זה לא לרמה שלי. אז הוא בעל גאווה. באותו רגע שהוא בעל גאווה, הוא הגדיר את עצמו. נותן לעצמו הגדרה. זה הגבולות שלי. עד כאן. זה כבר קטן מדי, אני מצטער. זה כבר אני לא יכול לעשות. או זה כבר, זה יחס שהוא, זה לא בשבילי. אני לא אמור להתייחס לכל דבר ודבר. אז באותו רגע הגדרת, אתה מוגבל כאן? כן, אדם למשל, אומרים לו, צער בעלי חיים. צער בעלי חיים, יש פה איזה ג'וק, אני לא מתכוון ל... אם אני רואה אותו, אני לא מתכוון לעבור מצד. נדרוך עליו, למה לא? מה זה משנה? או אם אדם, יש צמח. הוא כותף אותו. סתם כותף. למה? סתם צמח. זאת אומרת, זה לא, אני לא, הוא לא חשוב בעיניי. אבל אם אתה מבין שכל דבר הוא חשוב, אתה מתייחס לכל דבר בחשיבות, אז אתה לא מחזיק מעצמך. כי כל דבר יש לו חשיבות. זה חשוב, גם זה חשוב, אבל כל חשוב. אם אתה נותן חשיבות לכל דבר, סימן שאתה לא מחשיב את עצמך. אם אתה מחשיב את עצמך, מגביע את עצמך, מגדיר, אז זה כבר לא לרמה שלי. לא? הקדוש ברוך הוא מחשיב כל דבר. אין דבר קטן בעיניו. הכל, הכל חשוב. אז זה נקרא שהוא גדול, אין גבולות. אין מעצור. אתה לא אומר לקדוש ברוך הוא, זה קטן מדי. הוא לא משגיח. הוא משגיח על הכל. בגלל שהוא משגיח על הכל, לכן הוא גדול. אין סוף. פרטי פרטים. זה נקרא ענווה. שאין דבר קטן מדי בשבילו. לפעמים אדם יש, נגיד, עבודה בזויה, אומר, זה עבודה לא, זה עבודה לא בשבילי. אז זה עבודה לא בשבילה. הקדוש ברוך הוא עושה את כל העבודות. עושה את כל העבודות, גם הכי לא נעימות, עושה הכל. הקדוש ברוך הוא עושה הכל, הכל, הכל. משגיח גם על דברים שאף אחד מאיתנו לא היה מוכן להתעסק איתם. הקדוש ברוך הוא מתעסק בהכל. הקדוש ברוך הוא דואג שמערכת העיכול שלנו תעבוד. הוא דואג להכל, שאדמה, שגשם, הדברים הכי פשוטים בעולם. הכל הוא דאג. זה לא היה דבר שזה קטן מדי בשבילו, לא, זה ניתן למישהו אחר לעסוק. זה נקרא ענווה. וזה אומר שהוא לא מוגבל. אז אם אתה רוצה להידבק בקדוש ברוך הוא, מה זה להידבק בקדוש ברוך הוא? להיות אינסופי. להיות פחות גשמי. פחות מוגדר, פחות מוגבל. יותר רוחני, יותר אינסופי. אז תהיה ענווה. האדם הוא מוגבל בהגדרה. אבל הוא יכול לאט לאט לצאת מההגבלה שלו. ברוחו. אדם ברוחו, ברצונותיו, לאט לאט יכול להיות פחות ופחות מוגבל. אז האדם יכול לאט לאט לצאת מהמגבלות, ואז הוא דומה לריבונו של עולם, שהתכונה הכי אופיינית שאפשר להגיד על הקדוש ברוך הוא, שהוא לא מוגבל, גדול, אין סוף. אז הענווה והאינסופיות, אומר המהר"ל, זה בעצם מילים נרדפות. זה אותו דבר. להגיד ענה ולהגיד אינסופית. זקן ונא לפי כבודו. זה לפי החברה. זאת אומרת, החברה במצבה הנמוך היום, אז היא רואה בזה סתירה. אז בגלל שהחברה רואה בזה סתירה, אז האדם נאלץ להתחשב בהסדרים החברתיים.
אבל מצד האמת, אתה צודק, שאדם, נגיד, אם אף אחד לא רואה אותו, הוא לבדו, אז באמת אין שום בעיה. אז מצד העניין החברתי, שהסדרים עדיין, החברה יש לה דברים כאלו, אז אין ברירה, צריך להתחשב בסדרים החברתיים הנוכחיים. זה נכון? זה רק מוריד את העין כזה? מה? זה רק מוריד את העין, זה לא משהו כן. כי אתה רואה שהזקן וחבר לכבודו זה רק פטור ממצוות עשה. אבל לא מצאנו שבגלל זקן ולא לפי כבודו, אדם מותר לו למשל לעבור עבירה. נכון? אדם, לא מצאנו שבגלל זקן לפי כבודו מותר לאדם לבזות מישהו, להשפיל אדם אחר, לפגוע במישהו. זה לא מצאנו. הפטור הוא רק בזה שאדם, יש לו לפעמים פטור ממצווה. זה בשב ואל תעשה רק. זה לא סברה שמצליחה, זה לא סברה שהיא מאפשרת לאדם להתנסה על מישהו אחר. על זה לא קיים, אין התנסות על מישהו אחר. אין חשש שבן אדם מקטין את עצמו כי הוא גם דברים אחרים. הוא מגדיל, אנחנו אומרים מגדיל. לא, אבל אנחנו אומרים שהענווה זה להגדיל את עצמך. כן, אבל כשהוא מגדיל את עצמו על ידי זה, אין סכנה שהדברים החשובים, כאילו הדברים הגדולים, לא, כאילו ירגיש שזה לא... למה? הוא הכל, הוא גדל, הכל גדול. הוא שח, אין סוף, הכל הוא שח להכל. אדם שהוא אינסופי, זאת אומרת, הוא רוצה להשתייך להכל. הכל חשוב בעיניו. יש גם הדברים הגדולים וגם הדברים הקטנים, אבל הוא רוצה להיות שייך להכל. אכפת לו מהכל. אכפת לו מהכל, הוא מרגיש רצון להיות, לעזור לכל, להיות שותף לכל, כי הכל חשוב בעיניו. כמו הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מצד אחד הוא מתעסק בתורה, ומצד שני מתעסק בדברים הכי פשוטים. אז האדם שרוצה להידבק בריבונו של עולם, מה שמאפיין אותו זה שאין לו, אין גבולות. דוד המלך, הוא כותב את ספר תהילים, ומחדש חידושי תורה, כל הלילה שר שירים, ובבוקר ידיו אסורקות בדם שפיר ושליה. אין שום בעיה. זאת אומרת, זה לא סותר אצלו. זהו, כי הוא ענף שבענבים, דוד המלך. אז כל הם היו באים אליו, כל הבש, שדברים הכי זה היו באים אליו, ולא שום בעיה להתעסק עם זה. אנשים הכי מסכנים, הכי בזויים, היו באים לדוד המלך. הוא היה השופט, הוא היה שופט את כל המשפטים, את כל הדברים. מצוין. משה רבנו, אתה רואה, בתחילת פרשת יתרו, מה כתוב, מה משה עושה? כל העם באים אליו. איזה מה זה כל העם באים? אתה משה רבנו. זה מה אתה... לא. מצידו משה, גם שני ילדים שרבו על איזה מסטיק, מי מצא אותו, הוא היה שופט ביניהם. זאת אומרת, אין דבר אחר, אתה רואה לו, הכל, הוא ענב, אין שום דבר. זה ענבה. אז דווקא ענב הוא רחב מאוד מאוד מאוד. הדברים הכי גדולים והכי קטנים. זה מידתו של הקדוש ברוך הוא. שאין גבולות. כן. לא, אדם צריך לדעת מה התפקיד שלו בעולם, ולראות לפי הכישרונות שלו, לפי התכונות שלו. בוודאי. כן, להגדיר את עצמו ולאט לאיפה הוא... לא, יש להכיר את הכישרונות ויש לא להגיד דבר מסוים הוא קטן עליי. יש דבר מסוים שאני יודע שאני לא עושה אותו טוב. הוא לא קטן עליי, אבל אני לא יודע, אני לא עושה אותו טוב. אז אני אומר, אני חושב שהוא צריך לעשות. יש דבר שאני יודע לעשות אותו טוב. אז אני אשקיע בו הרבה. לא בגלל שהוא גדול או קטן, חשוב או לא פחות חשוב. אז שאני רואה שיש לי פה כישרון, אז אני אשקיע בו. אבל הענווה היא שאתה לא מדרג, זה לרמה שלי, זה לא לרמה שלי. זה לא קשור לרמה שלי או לרמה שלי. אני רואה שהקדוש ברוך הוא נתן לי כישרון בתחום מסוים. אז אני משתדל להשקיע בו. אבל אני לא חושב שהחבר שלי, שלו כישרון אחר, משקיע משהו אחר, זה פחות ממני. הוא לא פחות. הוא מתעסק בלפתוח צינורות סתומים, ואני מתעסק, אני יודע מה, אני מנתח לב בכיר. אין לב, זה כישרון, הוא כישרון, אנחנו אותו דבר. אין שום הבדל. לי יש כישרון כזה, יש לו כישרון כזה. אני אומר, טוב, הוא כזה בזוי, הוא מתעסק רק בזה, אני מתעסק. הכל גדול, הכל שווה.
הכל, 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 כי הקדוש ברוך הוא מתעסק בשניהם. ומדובר פה על, לא על במה אני עוסק, אלא מעמד הנפש. שמבחינתי, הכל, הכל גדול, הכל חשוב. אין דבר שהוא קטן מדי. אין פרופורציות של לעסוק, יש דברים שיותר חשוב לעסוק בהם, דברים שפחות חשוב. כן, זה ודאי. אבל זה לא שלא לרמה שלי. זה לא מצד הרמה שלי. מצד האומר, הכישרון, מצד שהקדוש ברוך הוא אמר שזה עכשיו יותר חשוב לעסוק. בסדר, הקדוש ברוך הוא אמר. אבל זה לא מצד שזה לא לרמה שלי לעסוק בזה. לא מצד זה. אלא יש פרופסור שהוא ממציא תרופות כל היום. הוא ממציא. אז הוא בא למעבדה שלו, והוא רואה שם שלא שותפו כוסות קפה. אז הוא שותף. אז למה? כי הוא בא, מה הבעיה? הוא שותף. אז מישהו בא אליו, תשמע, פרופסור, זה גם אני יכול לעשות. אתה, למציא תרופות, אתה יכול, אני לא. אז עזוב את זה עכשיו, תעשה את זה. טוב. אז הוא עוזב, לא בגלל שזה קטן עליו. אין לו שום בעיה לשטוף. אבל אומרים לו, תשמע, בוא תתמקד אתה בזה, זה יותר חשוב עכשיו. בסדר, אז אני אעשה את זה. אז זה לא מצד ההתנסות. זה לא בגלל שזה קטן עליו. אין שום דבר קטן. הקדוש ברוך הוא מתעסק בהכל. אז מצד מעמד הנפש, אנחנו מוכנים להתעסק בהכל. לפני 4 שנים, אני זוכר, הייתי בשיעור אצל הרב אליהו, זכר צדיק לברכה. אז הוא סיפר ש... בדיוק סיפור כזה. הוא סיפר שכשהוא היה רב ראשי, אז הגיע לבקר אותו, הגיע לביקור, הרב של ארגנטינה. היה הרב הראשי של ארגנטינה, בא לבקר. אז הוא קיבל אותו בלשכה שלו בירושלים. וכל 2 דקות הפריעו להם. היה טלפון, איזה יולדת שרוצה ברכה. אחרי זה טלפון, איזה אחד חולה מבקש זה. פתאום דפקו בדלת, יש פה מישהו שרוצה איזה מכתב. זה. כל 2 דקות הגיע איזה עניין אחר. באיזשהו שלב, הרב של ארגנטינה דפק על השולחן, אמר, מה זה, אתה רב ראשי, מה זה ככה? הכל שנייה מתקשר, הוא נכנס, הוא זה, אי אפשר ככה. אז הוא סיפר ככה בשיעור, רב אליהו אמר, אמרתי לו, פה מנהג ירושלים. פה מנהג ירושלים, דוד המלך, ידי עסוקות בדם שפיר ושלי. זה מנהג ירושלים, ככה אמרנו. אין מה לעשות. אין דבר קטן. הרב אליהו לא, היה מגיע אליו, תבין, יכול להיות שהוא באותו יום ישב על איזה פסק דין בדברים של להתיר עגונה, ובאותו רגע היה איזה ילד קטן, שאני יודע מה היה לו מגיל 3, שהוא התייחס אליו לעשות לו חלק, כאילו כל העולם עכשיו. זה קטן, מה זה? לא לרמה שלך, יש לך זמן להתעסק עם הילדים. זה לא קשור. במחינת העמדה הנפשית שלו, אין דבר קטן, הכל חשוב. לא, לא, טוב, זה לא לתת למישהו אחר להתעסק. הכל חשוב. שאלות פשוטות שהיו בעניינים, זה לא משנה. אז אתה רואה שיש גדולה. אתה רואה דווקא גדולה, אתה רואה שהוא רחב, משהו גדול מאוד. שאתה לא יודע לתחם אותו. איפה הוא... אי אפשר לתחם אותו, הוא גם פה, הוא גם פה, הוא גם בהמון, בהמון תחומים, בהמון עניינים, כמו ריבונו של עולם. לכן אנחנו צריכים להידמות לקדוש ברוך הוא. לא לתחם את עצמנו שום תיחום נפשי. יכול להיות שעניינית, אנחנו צריכים לקבל שיקול דעת, מה יותר חשוב עכשיו לעשות. אבל לא כי זה קטן עלינו. זה מה שהוא אומר, שהקדוש ברוך הוא לא יוגדר לעשות משפט לגדול ולא לקטן. זה הגדרה. זה גשמיות כבר. אם אתה מגדיר שזה קטן עליך, אתה באותו רגע גשמי. זה גשמיות. זה סותר את ההיררכיה שהמציאות דוגמה הרב ראשי ו... זה אומר שאין היררכיה, בדיוק. זה מה שאמרנו פרשת השבוע. משה רבנו לא רוצה היררכיה. נכון? מה משה רבנו אומר? שכולם יבואו אליי. לא רוצה היררכיה. הוא אומר לו, תשמע, אין ברירה. אומר לו, יתרו, אין ברירה. אז הדבר הקשה יביאו אליך. זה לא מצד ההיררכיה שסוף זה לא לרמה שלי. לא מצד זה, אלא מצד הסדר, זה עניין טכני. מצד האמת, משה רבנו, מצד הנפש שלו. לכן, אומרים הרש"ר הירש אומר, שיתרו הציע, הדבר הגדול יביאו אליך, והדבר הקטן ישפטו הם. ומה משה אומר? הדבר הקשה יביאו אליי. יתרו רצה להציע שהשאלה יהיה האם זה דבר גדול או דבר קטן. זאת אומרת, האם מדובר פה על $1,000,000 או על 2 שקל. אבל משה לא הסכים. מה משה אמר? שהקריטריון הוא לא גודל הסכום. האם זו סוגיה מסובכת?
אז אני מבין שפה צריך אחרי, כי לעסוק סוגה מסובכת לא כולם יכולים לעשות, אני כן. אז חבל שבאותו זמן אני אעסוק בסוגיה. אבל אם יש שני עניים שרבים על שתי שקל, אבל הסוגיה מאוד מסובכת. דין פרוטה כדין מאה. זה מאוד חשוב. אצלנו בעם ישראל אין דבר כזה סכום מינימלי. הרי בבית משפט של ערכאות יש סכום מינימלי. אתה לא יכול לתבוע בן אדם לבית משפט פה בארץ על 100 שקל. אין דבר כזה. אין, יש סכום בסיסי. לא לרמה של השופטים. לשבת על מדוחה של 100 שקל. נו באמת, זה מה? תסתדרו. אבל אצלנו לא. דין פרוטה כדין מאה. אם יש סכסוך על 100 שקל, אז אפשר להשיב בית דין. משה רבנו יישב על זה, כי אם זה סוגיה מסובכת, כי זה נקרא מסובך, אז יושבים על זה. וזה ענוותנותו. זה נקרא כל מקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא ענוותנותו. כן. זה שבמעמד נפשי אדם אומר שאני יכול להתייחס להכל, ולא יכול להביא אותו לגישה כזה שהכל עליי, כאילו... נכון, זה בדיוק מה שקרה למשה. נכון, הוא אמר הכל עליי, נכון? אז יתרו אמר לו, תשמע, צריך קצת... לעזור לך, אי אפשר, אתה לא יכול, נבול, תיבול. למה זה לא מביא לגאווה? למה גאווה? להפך. אדם דואג לכולם, אכפת לו מכולם. למה זה גאווה? אבל יש עוד אנשים. מצוין שאני לא מעומד. זה מצוין, המון אנשים שרוצים לדאוג לכולם, זה רק יוצא טוב מזה, נכון? המון אנשים אכפת להם. המון אנשים אכפת להם. טוב, בסוף מסדרים את ה... מסדרים, מחלקים משימות, אבל מצד הרצון... הכל חשוב, הכל מצוין. דוד, נכון? אחרי שדוד חוזר מהקרב עם המלאק בסוף שמואל א', הוא מנצח את המלאקים, ואז יש שם שלל גדול, נכון? אז היו שם אנשים שרצו שחלוקת השלל תהיה לפי מי ישב על הכלים ומי התקיף. מי שהתקיף, שרץ עם דוד קדימה, יקבל ככה. מי שנשאר מאחורה לשמור על הכלים, לא יקבל אותו דבר. ודוד לא הסכים. דוד שם לחוק. חלק היושב על הכלים, וחלק היוצא, יחדיו יחלוקו. שווה בשווה. למה? לא מסכים את זה. מה זה ההתנסות הזאת? כולם שווים. הוא מגיע חזרה דוד, מדויק בפסוקים. הוא מגיע לאלה שישבו על הכלים, שואל להם לשלום. שואל להם שלום. הוא, מה לעשות? אין לו את הכישרון, הוא לא הצליח לרוץ מהר כמוך. אז מה? הוא מזומן, אז הוא ילד שווה פחות, מה פתאום? זה מאוד מאוד חשוב, זה נקרא גדולתו. הוא גדול, הוא מתייחס לאחרון האנשים שם, מתייחס באותו דבר, כמו שמתייחס אותו דבר, מתייחס ככה בשווה. אין הבדל. לכולם אותו דבר. זה העיקר העיקרים של הענווה, להתייחס לכולם אותו דבר. אין הבדל. אין הבדל אם זה אדם עני או עשיר, אם זה חכם או זה, הכל אותו דבר. מבחינת העמדה הנפשית, היחס כולם בשווה. למה זה לא קורח ועדתו? כן, קורח ועדתו זאת אומרת שאין בכלל שאיפות. אין שאיפה, כי מה הוא רצה קורח? הוא רצה, הם רבו על השלטון. כן? אין שאיפה באמת לעזור לכולם. יש רצון ש... מישהו אחר ישלוט, מרד, נכון? מה הם רבו, מי ישלוט שם? זה לא באמת. זה שקר. זה לא באמת רצון להיות גדול. כן, זה לא מאמץ רוחני להיות גדול, זה מאמץ, זה עבודה. זה לא רצון להיות גדול, זה רצון להשתלט. בצורה כזאת מתוחכמת. אבל משה זה עבודה אמיתית, זה עבודה קשה מאוד. לא להתנסה. לא צריך לכבד יותר רב גדול מאשר השורמה. כן, מצד התורה. אבל כשהרב מבקש טובה והשרב רב מבקש טובה, אתה מבקש טובה בשביל. עושה לשניהם. לשניהם אתה לא מתייחס לשלום טוב והוא לא, אני לא אומר לו שלום. לא ידבר איתו, לא אומר שלום, לא לרמה שלי. זה דבר נורא, לפעמים אתה אומר, הוא לא לרמה שלי לדבר איתו. פתאום הוא מדבר לכולם, הוא נעים לכל האנשים. בסדר, לרב הוא מכבד אותו בגלל התורה. אבל מצד היחס הנפשי, הוא מכבד את כולם. ויש לך לדעת כי שם רם לא שייך לומר רק שהוא רם מן התחתונים או רם מן העליונים, מקום מקום של הצירוף מה? זאת אומרת שהוא רם או מן התחתונים או מן העליונים, יש צירוף לאחר.
איזה שבח שהוא יותר עליון על כל? כי כשאתה אומר לקדוש ברוך הוא שהוא רם, זה לא שבח. מה זה רם? זה מושג יחסי. אבל כשאנחנו רוצים לתאר את הקדוש ברוך הוא אין סוף, מה שייך יחס בזה? לכן העמלה היותר גדולה זה להגיד שהוא ענב, שהוא יתברך משגיח בשפלים, וזה שהוא משגיח בשפלים זה מורה שהוא פשוט בתכלית הפשיטות, והפשיטות זה המעלה על כל, יותר מרם. רם זה יחסית, מתייחס לכולם ולכולם, אז אין לזה סוף, אז זה נקרא פשיטות. פשיטות אין גבולות, כי הפשוט בתכלית הפשיטות הוא ראשון אל הכל, זאת אומרת שהוא יותר עליון מהכל. יותר מזה, כי הפשוט לא יוגדר, אין לו הגדרות, ולכן אין לו קץ ותכלית, מה שאומרים זה אין סוף, לא יוגבל. לכן כל מקום שאתה מוצא גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שאתה מוצא הענווה, שהענווה הוא יותר מעלה על הכל, ומעתה מידת הענווה הוא עוד יותר על גדולתו. כי הגדולה, אם אתה יכול לתפוס גדולה כמושג יחסי, שהוא רם וניסה שוכן עד, אבל זה לא כולל הכל. לכן הענווה מסבירה מהי גדולה. כל מקום שאתה מוצא גדולתו, אתה מוצא ענוותנותו, כלומר הענווה מסבירה מהי גדולת השם האמיתית, שזה לא מוגדר, לא מוגבל, לא יחסי, בלי סוף, אין סופי. ומה שהוא בעל ענווה, הוא פשוט בתכלית הפשיטות. בזה הוא פשוט וכולל הכל. הכל הכל פשוט. וגם אצל אדם, אדם שזוכה ליותר ויותר להיות בעל ענווה, אז הוא מתייחס לכולם, לכולם, גם לקטן, גם לגדול, אין שום הבדל. נכון, אומרים את זה בכל מאמינים בראש השנה. השווה הוא משווה, קטון וגדול. נכון? זה חלק מהמעלה של הקדוש ברוך הוא. שאין אצלו, אין הבדל. תכנס לכולם אותו דבר. אז זה מעלה מאוד עליונה, שאדם זוכה לה. וכן אצל האדם זו מידה מאוד עליונה, כשאדם מדמה לריבונו של עולם, שהתכונת האינסוף הזאת. הוא לא מעניין אותו להיות עם האנשים החשובים, כאילו, לא מעניין. כולם רוצה שכולם, אכפת לו מטובת כולם, אכפת לו שיעזור לכולם, כולם חשובים, בעלי חיים, צמחים, אנשים, זה כולם. אין גבולות. אז זה אלוקיות, מידה אלוקית. אברהם אבינו נקרא גדול, אדם הגדול בענקים, נאמר על אברהם, כי הוא היה ענב גדול, אברהם. איך רואים שהוא ענב? הוא התייחס לכולם בשווה. זה לא עניין אותו מי האורחים. גם אם הגיעו האנשים הכי בזויים, מה שהיא אומר, שמשתחווים לאפר שברגליהם, אברהם רץ לקראתם. הוא נשיא אלוקים, אברהם. נשיא אלוקים. הוא רץ לקראתם. לערבים האלו שמשתחווים לאפר אליהם, לא שום בעיה. והוא רץ בעצמו אל הבקר. והוא רץ בעצמו להכין. יש לו מלא משרתים, זה לא משנה. הוא לא מתנשא לרגע אחד על הקטון שבה אנשים, הוא לא מרגיש מעליהם. הוא משתחווה אליהם. הוא קורא להם בשם אדונים, הוא אומר אדוני, אדוני. זאת אומרת שזה איזה הגדלות, זה באמת הוא דומה לקדוש ברוך הוא, כזה האדם גדול בענקים, כי הוא אין לו שום מחשבה עצמית. כמו שאומר אנוכי אפר ואפר. הרם אברהם אומר לעצמו, אין לו שום מחשבה שהוא משהו, שהוא חשוב, שום חשיבות. הפקר לכל. אז הבית שלו פתוח לרווחה, לכל האנשים, מי שברור לנו שום... אין משהו שהוא טוב, זה לא לרמה שלי, זה הוא בזוי מדי, זה הוא, זה לא, כולם. זה עבודה שאני משהו אחר שיעשה. הכל, הכל פתוח, כולם. אין דבר קטן. הכל גדול. גמרא בקידושין פרק שני אומרת, נכון, שגם גמרא בשבת, שביום שישי, תלמידי חכמים היו עוסקים בעצמם, במלאכות, נכון, בבית. לא שולחים שליח. מצווה בו, יותר מבשלוחו, כך אומרת הגמרא, נכון? זאת אומרת שעד רבה, הוא עושה בעצמו. הוא היה חריך רישה, פרים סילקה, את כל העבודות הם היו עושים בעצמם. אז ככה גם, ככה בכל דבר, בעצמנו. הרב אליהו מסופר עליו בכמה פעמים, הוא היה הולך, אנשים לא ידעו. הוא היה הולך לעסוק בטהרה של מתים. אם מת שלא היו לו
הקרובים ומי שיטפל בו, הוא הולך לעשות בטהרה של מתים. אף אחד לא יודע מזה. מה תיתן? מה אתה רב ראשי מתעסק עם בטהרה של מתים? אין לך מה לעשות? הוא מתעסק בעצמו, מה הבעיה? אין דבר שהוא קטן, אין דבר כזה קטן.